The police were here this morning. Yes. And they arrested 5 people. Yes. So you know what happened. So you need to contact the authorities. I'm not allowed to give any information. But what kind of hotel is this? Like party hotel? No, this is normal hotel. כאן הכל התחיל. אמש זה אמנם נראה היה ריק ושקט, אבל שלשום הבריכה הזאת הייתה מלאה ורועשת. חבורת הצעירים ממג'ד אל כרום, בני 19 ו-20, מגיעים לכאן למסיבה השבועית שמתקיימת ביום ראשון. הם פוגשים את הצעירה הבריטית בבריכה, ואז אחד מהם עולה איתה לחדר השינה, אלא שאז לפי גרסתה מצטרפים עוד חברים שלו ואונסים אותה, אונס קבוצתי, אונס אכזרי. אחד החשודים ששוחרר וכבר הגיע לארץ אומר לכאן חדשות, אנחנו חפים מפשע. אנחנו לא נאמין שהוא עולה אין לבלוס את הקולירה, הוא עולה אין לבלוס חבי. אבות לבן אלחקום, רעיס הדולה, התדחל עשן שחבי רוח. מכל מתדחלו, אבל 4 שנים, הוא כמובן ישראלי, ננחבא שבי רוח. הם מכחישים את הכל. לא היה לא אונס ולא כלום. אם היה דבר עם אחד מהם ולא עם כולם, כפי שמנסים כאילו לשדר, זה היה לא רק בהסכמה, אלא לפי בקשת אותה מתלוננת. היא ביקשה את זה. הצעירה מתלוננת על הישראלים למאבטח שהיה במסיבה. המשטרה גובה את עדותה, שמוגדרת מפורטת ומנומקת, אוספת מצלמות וממצאים פורנזיים. אז לפי מה שאני יודע, לא התבצעה עבירה כלשהי במתלוננת. אני נתתי כרגע אישור למנהל צוות החקירה לקחת בדיקה DNA מהחשודים שאני מייצג, ואני בכלים שלי יוכיח שהגרסה האחרת היא הגרסה הנכונה. אם לא הייתי מרגיש את זה, עכשיו הייתי כרגע לוקח את עצמי ומחליט שאני לא נוגע בתיק הזה. I know now why because the police come. Maybe one home here for boy make something. התיירים הבריטים שפגשנו כאן ידעו לספר מה ייחודי דווקא במלון הזה. Do you like this place? We're kind of looking for the next few nights. Just in the hotel and It's all right. It depends what you're looking for. But it's kind of like it's like more party, right? Like more party. Yeah. במשרד החוץ ניסו להרחיק עצמם מהאירוע הזה, אבל הקונסול הישראלי הגיע כמצופה לבקר את החשודים במעצר. אני רק באתי לראות שמקבלים את התנאים שלהם, כל מה שצריך. בפעם השנייה בתוך 4 שנים, ישראלים מוצאים עצמם חשודים באונס קבוצתי בעיין נאפה. פרשה אפילו מדובר בפרשה יותר גדולה מהפרשה הסכינן. עצרו 11 או 12 ישראלים, ובסופו של דבר, אחרי חקירות, ההר הוליד אכפר. לא היה כלום. החוקרים הכפריסאים יבקשו להשלים את החקירה בימים הקרובים ולהכריע שחרור לישראל או הגשת כתב אישום חמור.